נסייר היום בפלנטי, שזה בעצם גן שבעבר היו בו החומה שסובבת את העיר העתיקה, את הסטארה מיאסטו של קרקוב. מקום ירוק, יפהפה. Ja już przez, wiesz co, i powiem szczerze, że z jednej strony, nie? No. Jest jeden, את הסיור בפלנטי התחלנו פחות או יותר מהיציאה מהוואבל, ואנחנו נסתובב סביב סביב וננסה לקלוט את כל היופי של המקום הזה. עוד אחת מהכנסיות שמאחוריה בעצם נמצא בניין העירייה. Babel.
הפסל של הפילרמוניה, בניין הפילרמוניה. כפי שאמרנו, בניין הפילרמוניה. ואנחנו ממשיכים לכיוון האוניברסיטה היגלונית. אחת האוניברסיטאות העתיקות ביותר באירופה. מרחוק אנחנו כבר מתחילים לראות את הכניסה של האוניברסיטה היגלונית, סניף המרכזי שלה בכל אופן. ניקולס קופרניקוס. את הסיור הזה אנחנו נסיים במחצית הדרך בברביקן. פה אפשר לראות בעצם את שרידי החומה שהשאירו, להראות בדיוק איפה החומה שהקיפה את העיר העתיקה.